מספרת לו הכל על מה היא מרגישה, עליך הכל פרוץ היום ושאין בושה. והוא מרגיע ומספר לה את הכל, שזה שנים שהוא לא מחפש נשים, הוא מחפש אישה. והיא בגיל שאין לה זמן לשחק יותר, חוץ מכמה טעויות וזה סיפור אחר. הם נפגשים ביום ראשון, עד אז היא לא תוכל לישון, אבל לוקחת בחשבון שזה ייגמר.